אנחנו נוהגים להשתמש באוניברסיטה בביטוי מגוטנברג לצוקרברג. כי התחלנו, וגם אביבה וגם אני, משתמשות בטכנולוגיה גוטנברג, ובאוניברסיטה התחלנו עם הטכנולוגיה הזאת, ועברנו, כמובן התפתחנו, לא אנחנו המצאנו את הטכנולוגיה, אבל אנחנו משתמשים בטכנולוגיה דיגיטלית הרבה מאוד, מה שמאפשר כמובן גם לחוקרים, כלי המחקר שלהם יהיו נגישים, אבל גם לסטודנטים, באמת לממש אותם בכל מקום ובכל עת ללימודים. ואנחנו בדרך, אנחנו חושבים, מאמינים, שצריך גם וגם, גם את הדפוס, גם את הפנים על פנים וגם את הדיגיטלי. וגם פה בשתי ההרצאות האלה הייתה לנו הרצאה לגמרי מן הנייר ובעל פה, ועכשיו תהיה לנו בהרצאה קצת שילוב של טכנולוגיה, ואנחנו נשמע את דוקטור משה טיקוצ'ינסקי. שלמה, סליחה, כן. זה בגלל שלא היו משקפיים. מנחה באוניברסיטה הפתוחה ועובד גם במכון ון ליר בירושלים, היסטוריון של ישיבות ליטא, תנועת המוסר והחברה החרדית. ספרו האחרון, למדנות, מוסר ואליטיזם, ישיבת סלובודקה מליטא לארץ ישראל, הופיע לאחרונה בהוצאת המרכז זלמן שזר. ודוקטור טיקוצ'ינסקי, נרצה על מהישרדות והתבססות, האם החרדים ישתלבו ויקחו אחריות. בבקשה. התחום שלי הוא יהדות מזרח אירופה, יותר ספציפי, ישיבות ליטא והעתקתן לארץ ישראל בתקופת המנדט, וכאן זה מתחבר, משיק, זה, פעם הגשנו איזו הצעת מחקר ביחד, אביבה, אם את זוכרת. ומבחינתי הסיפור של הדוקטורט שעכשיו יצא כספר, עוסק בישיבה אחת מליטא שקוראים לה סלובודקה, שזה פרוור קטן של קובנה, והיא עולה לארץ ישראל בשנת 1925, ומשתלבת ביישוב החדש המנדטורי, ואני סוקר את זה כסיפור חרדי, כסיפור ציוני, ובעיקר כסיפור של חקר תולדות היישוב. וטרם נחקר הסיפור הזה של מוסד שעלה על רבניו ותלמידיו, כ-150 איש עלו ארצה, התיישבו בחברון, לאחר פרעות 1929 הגיעו לירושלים, והשתלבו ביישוב החדש מתוך מטרה ללמוד עברית ולהשתלב במעשה הציוני הפעיל. אז זה חלק היסטורי נשכח, אבל לא על כך התכנסנו היום, כי אם לדבר על משהו שהוא המשך של זה, סיפור המשך, הוא מבחינתי הרבה יותר רלוונטי, הרבה יותר מעניין, וכפי שהצגתי בכותרת, האם החרדים ישתלבו ויקחו אחריות? ואני כבר אגיד שמבחינתי, אני כבר אתחיל מהסוף, התשובה היא כן, ואני אנמק את זה במסגרת ההרצאה, כן, אני אנמק את זה במסגרת ההרצאה ואני אסביר את זה, אני אתמקד באקטואליה קצת, במהפכת האינטרנט בקרב החרדים, בשאלת הזהות שהם עוסקים בה עכשיו, ובתהליכים העכשוויים, בקיצור, ישראליזציה של החרדים שמתרחשת כיום, בשנים האחרונות, בשנות ה-2000, תהליך שאני חוקר אותו ומעורב בו, במסגרת תפקידי במכון ירושלים לחקר ישראל, מלבד ון ליר מה שהזכרת, שזה מחקר היסטורי, מכון ירושלים לחקר ישראל מחזיק, בירושלים מחזיק קתדרה של המרכז לחקר החברה החרדית, אפשר להיכנס לאינטרנט לראות את זה, ואני חושב ש... אוקיי, זהו. אז אני אפתח בסוג של הצהרה, שאני בעצמי כבר מצהיר שאני לא אעמוד בהצהרה הזו, אבל לצורך לפרוטוקול, אין דבר כזה כיום שאפשר לומר שנקרא החברה החרדית. כי אם חברות חרדיות או קבוצות חרדיות, קהילות חרדיות, שונות זו מזו בתכלית, ממש. רחוקות זו מזו, מזרח ומערב. וגם אם תתפסו אותי אחר כך במהלך ההרצאה, שאני חורג מזה, אבל כמובן לפעמים יש צורך במבט מכליל מה אפשר לעשות.
ונתחיל מהסוף ונלך קצת אחורה למבט היסטורי ונצייר כמה עקרונות יסוד של החברה החרדית ומה בדיוק קורה להם עכשיו בשנים האחרונות. השילוב הזה של היסטוריה ואקטואליה מאוד מעניין אותי, וקו התפר הזה הוא זה שמסקרן אותי כל הזמן. אז בואו נתחיל ממה שהיה שלשום, מיום הזיכרון ויום העצמאות. החל משנות ה-2000 ואילך חל ורואים, מורגש שינוי נפלא בציבור החרדי ביחסו לימים הללו, גם אם זה לא שינוי מוצהר. ולא, והשופרות מצהירים וזועקים כדי אשתקד בכל מיני במות נגד ונגד וכל מיני דברים כאלה, וכמובן הצעקנים יותר והקולניים יותר והקיצוניים יותר הם אלו שתופסים את תשומת הלב התקשורתית, כידוע, כפי שזה, ככה זה בעולמנו המתוקשר. מתחת לפני השטח מתרחשים תהליכי עומק מעניינים מאוד, חברתיים, סוציולוגים חוקרים את זה, ויש לנו שם פורום במכון ירושלים, פורום של חוקרי החברה החרדית שמתכנס אחת לחודש, דיווחים מהשטח וגם עדכונים למחקר כל הזמן. יש את המונח שהוא כמובן שנוי במחלוקת אקדמית, כמו כל מונח חדש שמונח שעושים איזושהי המשגה למשהו ושמים אותו על השולחן, שנקרא החרדי החדש. האם יש דבר כזה? מה הם מאפייניו? האם כבר באמת ניתן לדבר על החרדי החדש או לא? נעזוב את המונחים ואת האריזות ואת המגירות האקדמיות בפועל. בפועל באמת אפשר לדבר על תהליכים מחשביים, החל מבואו, מכניסתו של האינטרנט לחייהם של החרדים, שלמרות כל החרמות הרבניות וכל האיסורים וכל הכללים וכל התקנות והסייגים והקמפיינים שמנהלים נגד זה, אין לאיש כוח בכלל כנגד המהפך הזה, וזה שינה ומשנה בימים אלה ממש, מבחינת מספרית, יש לנו נתונים היום, למעלה מ-60% מהחרדים מחוברים לאינטרנט באיזשהו אופן, אם במקום העבודה, אם בבית. הכניסה של חדירת האינטרנט לבתים לשימוש פרטי, מדובר היום כבר על קרוב ל-30%, שזה הרבה מאוד, וחשיפה אקראית לאינטרנט, איפה שהיא, זה כמעט מגיע אפילו ל-80% מכל מיני שימושים כאלה ואחרים, גם אם זה לא אינטרנט של שימוש חופשי, אלא פשוט תחנות כמו קפה אינטרנט וכאלה מסוגים שונים, לשימוש פשוט של מיילים והתכתבות עם משרד הממשלה ומילוי תפסים וכל מיני דברים שכאלה. מי שיעשה פעם סיור במאה שערים, אני עושה לפעמים דברים כאלה, יש היום תחנות אינטרנט כאלה, כמו קפה אינטרנט חרדי כזה, מסונן, כשר, שאי אפשר להגיע לאתרים שונים, אלא רק ממוקד בכל מיני פעולות ענייניות, ואנשים שעושים מיילים ומילוי תפסים וכאלה וכאלה, מידע וכו' וכו'. יתרה מזו, אלו שכן מחוברים, יש מהפכה עצומה בתחום התקשורת והחשיפה הפנים חרדית, כמו אתרי האינטרנט החרדים המפורסמים, בחדרי חרדים, כיכר השבת ועוד כהנה וכהנה, שהפכו לגופי תקשורת רציניים מאוד מבחינה כלכלית ועסקית. כמובן כבר היו גם סיפורים על כל מיני שחיתויות עסקיות ודברים שכאלה, אבל מדובר באמת בגופי תקשורת שהולכים וצוברים כוח עצום של עשרות אלפי כנסות ביום, וזה סיפור כלכלי חזק מאוד, וכאן האינטרנט החרדי כאן בשביל להישאר. וההנהגה, כחלק מתהליכים שאני אתאר גם בהמשך, חולשת ההנהגה בשנים הללו, בעידן הזה של שנות ה-2000, נותנת את אותותיה, ולמעשה המהפכה כבר כאן מתרחשת מתחת ואפילו כבר מעל פני השטח. ביחס לימי הזיכרון והעצמאות, אפשר כבר לראות מיזמים שונים בפייסבוק ובכל מיני מקומות של חרדים שעשו תקסים, השתתפו בתקסים, בימי הזיכרון, כתבו, פשוט רק אילאול באתר החדשות החרדי, כיכר השבת, ביום הזיכרון, זה פשוט היה מדהים. כל הכותרות, מלבד כמובן הנר שדלוק בכותרת של האתר, הכל עסק ביום הזיכרון מכל מיני היבטים, כולל גם חרדים שנפלו בוורסיות קודמות של הנחל החרדי משנות ה-60, למי שיודע שהיה דבר שכזה, ואפילו במלחמת השחרור עוד יותר אחורה, והשתתפות בטקסים, ופשוט סיפורים ועניינים. יש כאן איזשהו מעל תהליך ש
מופלא, ישראליזציה, וכן ביום העצמאות, שלא לדבר על כך שפשוט זה יום חופש, ולכן היום הזה הוא יום ישראלי לכל דבר, לא רק שעושים מנגלים וכו', גם משתתפים לאט לאט רף ההשתתפות, או אפשר לומר דרג השיתוף הנפשי, הפנימי של החרדי החדש הזה, ביום העצמאות, עולה מתחום הבילוי הנמוך אל תחומים קצת יותר גבוהים של הבנה והכרה במות דיון, בפורומים ביתיים ובפורומים קצת יותר פתוחים וגדולים, באינטרנט בוודאי כל הזמן, וכהנה וכהנה. ויש כאן תהליך של חולשת ההנהגה מול עליית כוחות חברתיים חדשים, כוחות פוליטיים, תקשורתיים, ושמאחוריהם יש בעצם כוחות כלכליים חדשים. זה בסיפור בגדול. אם מי שרוצה, אפשר בהחלט, אפילו עיתונאי חרדי ניסח את זה באחד נדמה לי בוויינט או משהו, ממש ביום העצמאות, שאמר שהוויכוח הישן אודות הציונות בתוך הציבור החרדי דאז, בין שני מונחים שלקוחים מעולם המסורת, האם להתייחס לסיפור הציוני כעקבתא דמשיחא, שזה בעצם מונח שאומר, אוטוטו אנחנו לקראת משיח וזה מעשה אלוהים, או להתייחס לזה בצורה שבעצם, מה שנקרא, מה שהרב קוק קרא לזה, התחלתא דגאולה, שזה ממש מעשה ניסים. כלומר, האם אנחנו בעקבות משיח, הכוונה היא עדיין בגלות, אבל יש כאן איזשהו, יש כאן איזשהו מהלך מלמעלה שלא מובן לנו, אבל אנחנו עדיין מוגדרים כגלות, או שאנחנו בתחילתה של גאולה. כל המונחים הללו עכשיו והיום הם באיזשהו מקום הם כבר נחלת העבר. יש לנו כאן דור חרדי, צברי, ישראלי, שמרגיש שבעצם זה המובן מאליו שלו, הוא לא יודע משהו אחר, וכל הוויכוחים האידיאולוגיים, או פשוט מאבקי האתמול כבר, לא מדברים אליו בכלל, ואיבד בבד עם זה גם מגיעה גם תחושת גאווה לאומית, סולידריות מסוג כזה או אחר, ויש אומרים, ולא להתכחש לזה, גם בעצם כיוון של לאומיות ואפילו לאומנות בקרב החרדי החדש, וגם בזה אלו הם תהליכים שנזכרים וידועים. אני אנסה להגיד משהו, מה פשר השינוי? האם יש גם פה שינוי? יש, כן. משהו כאן... מהמחשב שלך. לא, זה לא מפה, זה מגיע משם. אוקיי, מה פשר השינוי וכיצד הוא התחולל? אז הצבעתי על תהליכים של האינטרנט, אוקיי, בסדר, זה תהליך אחד, אבל יש עוד תהליכים, אני אתן לכם קצת ככה טעימות מן ההווי העכשווי, ואנחנו נגיע לזה בהמשך, אני פשוט רוצה... יש, אני אתחיל מאלף, יש גישה קצת סטריאוטיפית שמסתכלים על כל החרדים כגוש אחד גדול. זו תמונה למשל מטיש או מאיזשהו אירוע של חסידים בירושלים. אתם יכולים לראות עומדים על ככה על טריבונות של עשרות קומות, מתבוננים ברבי או בריקודים של הרבי או באיזשהו, קשה לדעת בדיוק מאיפה זה לקוח בדיוק, אפשר קצת לזהות לפי הכובעים וכולי, כן, כן. אגב, אם מי שירצה גם, אני יכול להפנות קצת לביבליוגרפיה בהמשך, יש היום כמה ספרים שהם באמת משמשים כמגדיר חרדים, לפי לבוש וכולי, שבאמת אפשר ללכת פשוט ולראות, כמו מגדיר צמחים, מסתכל ולראות, לזהות לך מי ומה, למי הוא שייך ולאיזה קבוצה, זה יוצא מאוד מעניין, היום כבר גם זה נמצא באינטרנט, נפלא. עוז אלמוג, פרופסור עוז אלמוג עושה את זה, יש לו אתר שנקרא אנשים ישראל, ויש שם בהחלט הרבה מאוד מידע. אוקיי, אבל בוא נלך קצת לאחור, כי בכל זאת אני היסטוריון, ואני אנסה לשלב איכשהו עקרונות יסוד של ההיסטוריה החרדית משולבים בקווי היסוד של החינוך החרדי, שזה לדעתי, כאן צריך לשים את האצבע, ולבסוף נגיע קצת לאקטואליה בחזרה. אוקיי. תראו, חקר החרדים היום באמת מפרנס קתדרות, והוא גם במחקר וגם באמנות וגם בקולנוע וגם בהרבה מאוד מדיומים מתעסקים בנושא הזה, משום שמרגישים שבסך הכל יש כאן התגברות מספרית, דמוגרפית, ואין מנוס מלהסתכל קדימה לעתידה של מדינת ישראל משולב
עם הנושא, עם הציבור החרדי, לא רק בשל הריבוי המספרי, אלא גם בשל רמות המעורבות שלו בכל מיני רבדים, וזה רק גובר והולך. הנוכחות שלהם היא הרבה יותר מפעם, והתהליכים שהם עוברים היום באמת מגוונים אותם כל כך לתתי תתי קבוצות, שכל אחת עוברת את התהליכים הללו בדרכה. ולכן באמת יש שטחים רבים שנחקרו, אבל עדיין ממתינים למחקר. האתוס, הרעיון, הגישה האידיאולוגית, הגישה הפרשנית למחשבת ישראל ולמקורות ישראל ברוח המתווי הדרך החרדית, הזרמים השונים והשונויות שלהן, היחס ההיסטורי לציונות ולמדינת ישראל והתהפוכות שהוא עבר, הרבה מאוד שלבים בדרך שתלויים במהלכים פוליטיים, באירועים היסטוריים, במלחמות, באירועים כאלה ואחרים. מעמדה של ההנהגה הרבנית, האם היא עשויה מאור אחד או שמה היא משתנה? האם היא מגוונת ולאיזה כיוונים היא מגוונת? ואיך נראית בדיוק הפריפריה הרבנית החרדית בהתאם לפריפריה החברתית החרדית בשוליים כאלה ואחרים? איך דברים זזים שם מן השוליים אל המרכז? בתהליכים ארוכי טווח, אבל מאוד מעניינים, וכן ההפך, קבוצות מרכז נודדות החוצה לשוליים ומשתלבות ומקבלות גוון של ממשק עם החברה הישראלית. אלו דברים מאוד מעניינים. המשמעת המגזרית, שאנחנו רגילים תמיד להתוות את החרדים בצורה של, יש שם משמעת, כולם מצביעים אותו דבר, וכולם עושים מה שהרבנים אומרים להם, חברה, ציור של חברה כנועה, צייתנית, כפופה. תהליכים חשובים מאוד קורים בעניין הזה, ולא רק במקרי הקצה שתיארתי בפתיחת הרצאתי, כי אם עמוק יותר וארוך יותר, ענייני כלכלה, שהם הכי מעניינים, ענייני לכידות קהילתית, סוציולוגיה, בכל הגילאים והרמות, עולם הגברים ועולם הנשים, והממשק, אם יש בכלל, ביניהם, אוקיי? ועולם התקשורת החרדית, המתפתחת כל כך, ולא רק במדיומים שתיארתי קודם באינטרנט, כי אם בעיתונות הפורמלית לסוגיה, אבל לא פורמלית, איזה צורות ביטוי בכלל, איזה גופי תקשורת, זה אפשר לכתוב דוקטורטים שמים רק על התקשורת החרדית המשתנה, תרבות הפנאי החרדית, עולם הנשים החרדי, חינוך הנשים, הסוציולוגיה, ענייני מגדר, ענייני קהילה, ענייני מעמד האישה, שגם הם משתנים למי שקצת עוקב, רואה דברים מעניינים מאוד שקורים בתחום הזה בציבור החרדי בשנים האחרונות. לא ירחק היום שיהיו כמובן נציגות חרדיות בכנסת, נשים, אין ספק בכך בעניין הזה, וכבר קמו כבר כמה גופים שעוסקים בנושא הזה, ענייני משפחה, ענייני שידוכים, ענייני חינוך. ואני ארצה בכל זאת לגשת קצת לעניינים לכיוון עקרוני חינוכי שהוא לדעתי נמצא במרכז. כיוון שעיקר ענייני הוא ישיבות בליטה ובתקופת המנדט ועלייתן לארץ ישראל והשתלבותן ביישוב החדש, אני עוקב אחרי אתוס, אחרי גלגוליו של האתוס החינוכי, מה קרה לו בתקופת המנדט, מה קרה לו בשנות המדינה הראשונות, אם אפשר לשים את האצבע עד, על 30 השנים הראשונות עד 77, ואז עליית הימין, מה קורה אחרי 77, ועד שנות ה-2000 פחות או יותר, ובשלב הבא שבו אנחנו נמצאים עכשיו, שזה שנות ה-2000. כל שלב מהשלבים שתיארתי דורש הרחבה, שאין כאן המקום, אנחנו בעידן פוסט של הרבה מאוד דברים, וגם החרדים בעידן פוסט של עצמם, בהרבה מאוד מובנים. אז אם הולכים לאחור, למזרח אירופה, ומסתכלים בעצם איך התחיל כל הסיפור הזה, אנחנו צריכים להסתכל על תהליכי ההשכלה, החילון, המודרניזציה, שכמובן יושבים על תהליך המניציפציה, ויושבים על תהליכים קדומים יותר בכל אזור ואזור כפי שהוא, אבל מסתכלים על הגוש המרכזי הקובע לסיפור הציוני בכלל, והוא יהדות רוסיה, תחת תחום המושב במאה ה-19, מה שנקרא תחום המושב, שבסוף המאה ה-19, ערב מלחמת העולם הראשונה, מנה למעלה מ-5 מיליון איש,
שבו קרו התהליכים העיקריים של חיבת ציון, ולאחר מכן השפעתו הייתה רבה לתנועה הציונית של הרצל. מסתכלים על הגוש הגדול הזה, שמה בעצם החלו תהליכים של ריאקציה למודרנה ולהשכלה. והתהליך הזה נקרא לימים במחקר אורתודוקסיה, בידי פרופסור יעקב כץ, מחולל, אפשר לומר, מאבות המחקר של יהדות מזרח אירופה והתהליכים שעברו עליה ממוצאי מהביניים ועד ימינו. והאורתודוקסיה פירושה תנועה לא פורמלית, אבל זרם מחשבה שמזוהה עם הרב משה סופר, חתם סופר, חידושי תורת משה סופר, שחי בברטיסלבה תחת האימפריה האוסטרו-הונגרית. והוא ניסח איזושהי, ניסח איזשהו סלוגן שהוא קרא לו חדש אסור מן התורה. זה לקוח מספרות ההלכה, אבל הוא עשה לכך השאלה ואמר, כל דבר חדש אנחנו מתנגדים לו באשר היותו חדש. כי חדש אסור מן התורה, כל מגמה חדשה היא מסכנת לנו את המסורת שאנחנו מצווים או חשים אחריות לשמר אותה. הרעיון האורתודוקסי בניסוחו של החתם סופר וממשיכי דרכו בעצם עד ימינו אלה, הוא בעצם במילה אחת מגננה תרבותית. מגננה תרבותית כנגד מה? כנגד תהליכים תרבותיים רעיוניים. היום זה יותר תרבותיים, בעבר זה היה יותר רעיוניים, כאשר עידן האידיאליזם הגדול. והם, התהליכים האלה רוצים, בעצם הם מנהלים מתקפה מתמדת כנגד המסורת שבידינו, והתחושה היא שאנחנו חייבים לשמר מכל משמר את מה שבידינו, ולא זו בלבד, אלא גם לפתח אסטרטגיות חדשות כיצד לשמר את זה. טען פרופסור יעקב כץ בצדק שהאסטרטגיות החדשות הללו הן מודרנה, כי בעצם האורתודוקסיה גם היא תופעה מודרנית, משתמשת בכלים מודרניים כמו תקשורת והסברה, אם בעבר זה עיתונות וכיום זה תקשורת יותר מפותחת, משתמשת בכלים מודרניים כנגד המודרנה. כלומר, היא לוקחת מן הכלים, אבל מכוונת אותם כנגד התהליכים שהכלים הללו בעצם מייצגים. כלומר, זו גם תופעה מודרנית. ומי שטוען שהחרדים בעצם, מבחינת התודעה, כאן מגיע הפער הגדול בין התודעה העצמית והזיכרון הקיבוצי שלהן, לבין התופעה, הפנומנה כשלעצמה בעידן המודרני, פער עצום. מבחינת התודעה האישית, אנחנו משמרים את העבר כפי שהוא היה מאז ומתמיד ללא כל שינוי. יש כביש אחד סלול, דרך יציבה, ברורה, מאז משה רבינו ועד ימינו, ואנחנו צועדים בה. בדרך היו כל מיני נסיגות החוצה, בזמנם זה היה צדוקים, אחר כך זה היה קראים, אחר מכן זה היה משכילים וחילונים וציונים, יש כל מיני פניות, וזו התודעה עצמית של כל חרדי באשר הוא. בא המחקר ומראה, לא. כי כאשר אתה בעצם מנהל אסטרטגיה של שימור, אתה חדשן לא פחות מאשר אלו שעומדים כנגדך. זה בעצם הרעיון של חקר האורתודוקסיה. ואכן, כאשר אני הגעתי לאוניברסיטה מן הישיבות, פתאום זה היכה בי הרעיון הזה. וואו, יש בזה משהו. פתאום אתה מרחיל שכל מי שרוצה להחזיר אתרה ליושנה בגרסה כזו או אחרת, הוא החדשן הגדול ביותר. משום שהוא משתמש בכלים מחשביים. ולא רק שהוא משתמש בכלים מחשביים, אלא עצם ההדגשה המחודשת הזו, ולהפוך את הדברים האלו ליעד מוגדר, אז יעד מוגדר של שימור הוא חידוש, הוא לא שימור. וזה צריכים להבין, זה תקף בסוציולוגיה בכלל, בהרבה מאוד רבדים, בהרבה מאוד חברות. אבל כאן בסיפור הקרוב אלינו, זה הרבה יותר מחודד. אז זה הסיפור של האורתודוקסיה וחקר האורתודוקסיה. ואם אפשר לומר טיפה בהכללה, שמאז ועד ימינו, המיינסטרים החרדים מבחינה אידיאולוגית ומבחינה מבחינת האתוס החינוכי הקובע הוא בעצם תודעה לא רק של בגננה כי אם פיתוח זהות עצמית תוך כדי דיאלוג מתמיד עם האחר. יש אלמנט מאוד לעומתי בחרדיות ובחינוך החרדי בכלל, שכל הזמן, כיוון שאנחנו במתקפה,
אז אנחנו בעצם מנסחים את העמדות שלנו כל הזמן מול משהו, מול. והלעומתיות הזו היא בילד אין בחשיבה החרדית, אפילו באופן בלתי מודע. כתוצאה מכך, התהליכים, שהרבה פעמים החרדים עצמם מבינים שאלו תהליכים חדשים, למשל, מה שמוכנן במחקר, המונח שכונן פרופסור מנחם פרידמן, הסוציולוג הגדול של החברה החרדית, כבר לפני 30 שנה, המונח שהוא קורא לו חברת הלומדים, התפתחותה של חברת הלומדים בישראל, שזה אכן חידוש לכל הדעות. במזרח אירופה, גם האורתודוקסים החרדים ביותר, לא כולם שלחו את בניהם ללמוד תורה בישיבות. מעטים, זה היה עניין של אליטה, עניין של מובחרים, שאפתנים, בני נוער שרצו, בחרו בדרך הזו ורצו לקדם את עצמם בלימוד תורה, הם אלה שהלכו לישיבות. שאלת מיליון הדולר תמיד ששואלים אותי כשאני מרצה לישיבות במזרח אירופה, כמה בני ישיבות היו באירופה עד השואה? והתשובה היא כמובן מיעוט, אפשר לדבר על כ2.5% מתוך הנוער היהודי בפולין העצמאית, אפשר לדבר על כאחוז בלבד. מתוך הנוער היהודי, תלוי באיזה גילאים, איזה שנתונים אנחנו מסתכלים, ומה אנחנו מגדירים כישיבה בכלל, אבל אחר סינון כל ההגדרות, פחות או יותר כאחוז בליטה עצמאית, וכמובן פרומילים קטנים מאוד במקומות אחרים, מערב אירופה כמעט ולא, ובארץ ישראל כמובן יש לנו את המוסדות שנקראים היישוב הישן. אני לא אפרט בכל מושג מהי משמעותו, אבל בגדול מדובר באלה, באורתודוקסים שעלו ארצה, במהלך המאה ה-19, מתוך כוונה, מה שנקרא עליות מסורתיות, שיש להן כוונת דת בלבד, לנהל חיי תורה וקדושה בארץ הקודש בלבד, לחיות כלכלית על חשבון קופות תמיכה, שנקראות לימים חלוקה, אנשי החלוקה, שבמסגרת של קופות תמיכה שנקראו כוללים, כולל בעצם זאת מילה, בעצם של קופת, פאונד. קופה, תמיכה, שיוצאי תפוצה פלונית תומכים באנשיהם שיושבים בירושלים ועוסקים בתורה ובתפילה ובעצם מתפללים עבורם ועושים מצוות עבורם וכו'. אז זה הפורמט של היישוב הישן, הוא באחוזים כמובן מאוד קטן, הוא כמובן זה שנתן את הטון במאה ה-19, אבל מאז בו העליות הציוניות, אז כמובן מקומו הלך ונדחק הצידה והפך לאיזשהו סוג של מוזיאון למשהו ליהדות העבר, מה גם שבמלחמת העולם הראשונה עברו עליהם מחלות וטיפוס וכל מיני דברים כאלה, ורעב כשליש מהם נכחד בארץ ישראל במהלך המלחמה. אז כך שמה שמרכיב היום את הציבור החרדי המוכר לנו במדינת ישראל, אפשר לומר שזה אוסף של כל מיני כוחות וגורמים וקהילות וחצרות רבנים וחצרות חסידיות שהגיעו לכאן, או אם במהלך תקופת המנדט, אם כשארית הפליטה ואחרי השואה, וכל אחד ייסד לעצמו חצר, דוגמת החצר שנמצאת בזיכרון שלו, שם של עיירה מסוימת, ישיבה מסוימת, חצר חסידית מסוימת, האדמור שהוא מתייחס אליו וכולי, ויש כאן פריחה מחודשת. איך נוצרה הפריחה? כמובן, שזה לצד מדינת רווחה. מדינה מערבית, עם זכויות ועם תקצוב, ועם הרבה מאוד דברים. אגב, התקצוב הוא לא חלק כזה גדול כפי שחושבים, בפרט עד 77, כמעט ולא היה תקצוב ממשלתי לחינוך דתי וחרדי מכל סוג. גם אחרי ביטול הזרמים ב-1953 ופתיחת החינוך העצמאי החרדי, גם הוא לא מדובר בנתח גדול שהציבור החרדי ישתמש בכלל בזרם הזה. זה נכון שהחיים לצד מדינת רווחה הם אלו שפיתחו את הפורמט שנקרא בימינו הציבור החרדי. ואני חוזר למנחם פרידמן, חברת הלומדים, פירושה של חברה שצמחה בצד מדינת הרווחה ומקדישה את חייה ושמה במוקד החינוך שלה שהילדים שלה צריכים אך ורק ללמוד תורה בגיל הנאורים, לאחר מכן בגיל ההתבגרות המאוחר, בישיבות, מה שנקרא ישיבה, בהתחלה זה ישיבה לצעירים, שזה בערך מגיל 13 עד 16. לאחר מכן עוברים לישיבה גבוהה,
שהיא בגיל 16 ועד 20 ומשהו, עד הנישואין. הנישואין גם הם חלק מן הפורמט הזה. משום שמיד לאחר הנישואין התלמיד ממשיך ללמוד בכולל, שמושאל מאותם כוללים שהזכרתי קודם, שזה בעצם קופת תמיכה, אבל זה בעצם ישיבה לנישואין, והוא ממשיך ללמוד כל עוד הוא יכול או כל עוד הוא רוצה, וזה לפחות הכיוון שאליו מכוונים את בני הנוער. כמובן שתקציבים הממשלתיים, ככל שהם גדלו, הם עזרו לפתח את העניין הזה, מאז שהימין בשלטון בוודאי, מי שיודע מה שאני מתכוון, הכספים הייחודיים שהיו בממשלת בגין הראשונה, ולאחר מכן ממשלת שמיר, ועד ימינו אלה. הרעיון של מאת האחוזים של הנוער של סקטור חברתי נשלח למוסדות בעלי פורמט אחיד, זה נשמע מאוד זר ומוזר בכל העולם כולו. ותאמינו לי, זה גם מוזר לחרדים עצמם. זה מוזר גם להם. ומודעים לחידוש שבכך של חברת הלומדים. אז בכל זאת, מה עומד מאחורי העניין הזה? פה צריכים להזכיר דמות אחת, לא נאריך בה, אדם שקראו לו הרב ישעיהו קרליץ, החזון איש, על שם ספריו, חי בבני ברק, נפטר ב-1953, הוא זה שמסד את המיתוס הזה, ולמעשה הורה, והוא נחשב לגדול בתורה, לפוסק גדול, יצאו עליו לאחרון הביוגרפיות, ספרים ומחקרים על המשקל שלו בעניין הזה, והוא זה שהורה שלמעשה אחרי השואה, תפקידנו מי שיכול להשיב את החסר בלימוד התורה ובהעמדת גדולי תורה, שהם אלו שמנהיגים רוחניים לעם. וכל עוד לא נשלים את החסר, אז ישנה הוראת שעה שמעט האחוזים של הנוער יפנה ללימוד תורה, מתוך ההנחה שאלף נכנסים להוראה ואחד יוצא, מאמר תלמודי מפורסם, ועל כן מתוך כל זה, מישהו אחד יצא, באמת מנהיג, פוסק, משהו, סדר גודל, וזה היה שווה כל המהלך הזה. כלומר, מכירים בעיקרון הפירמידה החינוכית, אבל אנחנו מקריבים, אנחנו מדברים על כמויות כדי שמתוכם יצא סטטיסטית, יצאו כמה שכאלה. זו הייתה התפיסה שלו, אלא שהוא גם לא נתן בכלל באף מקום את ההוראה, מתי מסתיימת הוראת השעה הזו, אוקיי? ולכן, וכיוון שאין לה תפוגה, אז לכן עד ימינו אלה בעצם על אנרציה, זה ממשיך לעבוד העניין הזה, ומתחיל להתקרסם בשוליים באופן, לפי תהליכים של דינמיקה סוציולוגית לגמרי, באופן בלתי מבוקר, חלק מהתהליכים שתיארתי קודם. יהודית, את חמש דקות יש לי? 20 דקות. בסדר, אוקיי. ולמה זה מחזיק מעמד? משום שאני חושב עיקרון מכונן שנלווה למגננה הזו שדיברתי עליה קודם, הוא עיקרון של שעת חירום. כלומר, ישנה אווירת חירום בחינוך החרדי בכלל, והיא שכיוון שאנחנו מותקפים, אז זה לא סתם אווירת חירום שאנחנו נמצאים באיזושהי מלחמה. יתרה מזו, ישנה תחושה, ובעצם לא רק תחושה, אלא דברים שנאמרים כל הזמן בידי מעצבי החינוך, שדורנו יש עליו נטל שלא היה על אבותינו בדורות הקודמים. כיוון שיש המסורת היהודית רק גדילה ורק מתרחבת יותר ויותר. אפשר לראות את זה בתהליך התפילה, אפשר לראות את התהליך התפתחות התורה שבעל פה, תהליך עולם הפסיקה וכו'. וכיוון שזה מוטל על כתפינו, בדיוק אנחנו, החלשים, אלה שבעצם נמצאים באימות עם כל מיני גרסאות יהודיות שונות ואחרות, איזה תפקיד גדול מוטל על כתפינו הדלות, עמל דורות, מטען של דורות, לשמר אותו מול מתקפה תרבותית שכזו. התחושה היא באמת חירום. ומי אנחנו בכוחות שלנו? איך נעשה? איך נתמודד עם זה? אחרת תובד מסורת זו, יובדו גדולי תורה בסדר גודל זה, ידיעה של תחומים הלכתיים כאלה ואחרים, הנהגות, עניינים, עולם שלם של מחשבה יהודית ופסיקה יהודית ותרבות יהודית לדורותיה, מכל מיני גוונים של תרבויות ותפוצות, הכל מונח על כתפינו הדלות מול תהליכים עכשוויים. איך נעמוד בזה?
מכאן אפשר להבין בעצם את תחושת החירום והחריפות של התודעת מיעוט הזו. וכיוון שהיא כל כך עמוקה, אז גם כאשר חברת הלומדים מבחינה מספרית כל כך הצליחה, וחברת הלומדים הזו והדת פורחת במדינת ישראל בכל ההיבטים, תודעת המיעוט הנרדף הזה לא נמוגה. וזאת הבעיה, אם תרצו, ועל זה בעצם עובדים אנשים מסוימים לשנות את זה, אם כי קשה לשנות את זה עם שלטים ועם הכרזות, אבל זה בעצם התהליך הנדרש, והוא מתרחש בשוליים. מה שתיארתי קודם בהתחלה, התהליכים שקורים לגבי היחס ליום עצמאות ויום הזיכרון וכל הדברים הללו, זה פשוט, זה לא רק כרסום מתוך חולשה, אלא זה גם אנשים שמפתחים תודעה אחרת שנגמרה שעת החירום, תמה תודעת המיעוט, וצריך להתחיל לחשוב במונחים של תודעת רוב. אם לא רוב, לפחות שותפים שווי ערך לניהול המדינה, כמו הסקטורים האחרים. וקמים מיזמים שכאלה, במכון ון-ליר הקמנו לפני כשלוש שנים קבוצת חשיבה של אנשי חינוך ומפתח חרדים שחושבים על העניין הזה, מה יהיה, כיצד ניטול אחריות ומה יהיה כאשר החרדים יהפכו לרוב, או לפחות שיהיו, יתלו חלק יותר ויותר משמעותי. האם ישנה בכלל חשיבה? אתה רוצה לשמר את תרבותך, בסדר. את מורשתך החינוכית, ההלכתית, המחמירה, בסדר. אבל האם יש לך משנה שיודעת מה פירוש לקחת אחריות וליטול חלק במערכות? לאט לאט זה מתרחש. ויצאו משם תוצרים נפלאים. ואם תשאלו איפה ההנהגה הרבנית בכל העניין הזה, במיזמים הללו, בכל הדברים הללו, זה באמת נושא ל... הרצאה יותר רחבה, מה קורה באמת להנהגה הרבנית בתקופה הזו של שנות ה-2000. במשפט אחד אני אומר, שגם אם אתם שומעים בתקשורת ורואים כל מיני דברים, וכל מיני הכרזות, וכל מיני דברים צעקניים יותר, קיצוניים יותר, אפשר להירגע שזו שירת ברבור, בהחלט. והעם אומר את דברו, והתהליכים הסוציולוגיים והדינמיקה החברתית אומרת את דברה חד וחלק. זה נכון שהתהליכים שאמורים לתת ליחיד גם נטילת אחריות על חייו, נטילת אחריות כלכלית, נטילת אחריות ביטחונית, נטילת אחריות בכלל, חברתית, תוכניות לטווח ארוך, אלה דברים שהם זרים בינתיים לצעיר החרדי שיוצא ורוצה לתרום ורוצה להיות חלק מישראל, אבל לאט לאט לומדים גם את זה. עדיין כמובן יש חלקים כאלה ואחרים, אנשים שעדיין חיים על תרומות בעיקר, ועולם השנור היהודי המפורסם, הוותיק, שכולנו גדלנו עליו, או שעושים אותו בצורה פשוטה שכזו, או שעושים אותו בצורה יותר מתוחכמת, כמו שמדינת ישראל עושה עם כל הקרנות והמקביעות והדברים הללו, אבל פחות או יותר זה אותו דבר. יש איזה שנינה חרדית מפורסמת שאדם שמחזיק ראש ישיבה נסע לאמריקה, כל שנה נוסע לאסוף כספים, ותמיד מגיע לאיזה בית של נדיב מסוים שנותן לו $1,000, ושנה אחת הוא מגיע והוא נותן לו פתאום 950. אז הוא אומר לו, מה קרה? מה זה ההפחתה הזו? אז הוא אומר, כן, אני עשיתי בירור ושמעתי שהישיבה שלך נסגרה. אז הוא אומר לו, אוקיי, אז ככה, למה 950? אז הוא אומר לו, אבל את החלק שלך אתה לא חייב להפסיד. וזה... מה זה? יאמי? כן, כן, נכון, נכון. כאשר שנורתם תשנוררו, כן, כן. תראו, ובגדול, בהחלט, כשמסתכלים לאחור מאז תקופת המדת ועד היום, החרדיות המוכרת לנו כיום זה תוצר ישראלי של הרבה מאוד גורמים שהרכיבו והתאחדו. האיחוד היחיד הוא למעשה פוליטי, אבל חוץ מזה יש קבוצות בגוונים שונים. אם תרצו, כאשר תמיד אני נדרש לעניין הזה של התגברות הכוח החרדי מבחינת ילודה ומבחינת החוזרים בתשובה,
למיניהם, שמצטרפים כבר 30 שנה לציבור החרדי, אלו שני גורמי כוח דמוגרפי מאוד מאוד חזקים, זה נכון, אבל אם מתבוננים קצת לאחור, רואים שבעצם מרבית הציבור החרדי, גם זה שהוא רב דורי כבר היום בשלוש דורות, שלושה דורות ויותר, הוא בעצם חוזרים בתשובה. ולמה אני מתכוון? שארית הפליטה שהגיעו לכאן, באמת אנשים מקבוצות שונות, נציגים של מסורות שונות, עיירות שונות באירופה, קבוצות חסידיות שונות, ישיבות שונות, מפעלים שלהם שנכחדו. הם הגיעו לכאן וחיפשו מקומות להצטרף אליהם, איזה רבי, איזה אדמור, איזה משהו, ועל כן הייתה נטישה של המסורת, נטישה בהכרח של המסורת שלך מבית אבא, והצטרפות למסורת מחודשת. אם האדמור שגר על ידך, אתם יודעים שתל אביב בשנות המנדט ובשנות ה-40 אחרי השואה, הייתה למעשה בירת הציבור החרדי של היישוב החדש דאז. היו שם למעלה מ-30 אדמורים, ויש חצרות שקיימות עד היום במרכז תל אביב. עוד לפני שעלתה קרנה של בני ברק כבירת הציבור החרדי. וזה אומר הרבה מאוד. אנשים למעשה לאט לאט נטשו מורשת, וגם שלחו את הילדים, את הצברים שנולדו להם כאן, למסגרות חינוכיות. ומסגרת חינוכית על הרע והטוב שבה, היא בעצם עושה re-education ועושה למעשה נתק בין ההורים לבין הילד. ההורה עוד מחזיק איזושהי מורשת אוראלית, מורשת מפה לאוזן, מורשת ביתית, קהילתית, משפחתית, שהוא חי בתוכה, אבל מוסדות החינוך בעידן המודרני הם כאלה שלוקחות את הצעיר מידי הוריו ובעצם הופכות אותו למוצר מובהק של המערכת ושל המחנכים שהוא שומע שם, ועל כן כל הציבור הדתי והחרדי עבר תהליך שכזה, כלומר, יש כאלה שקוראים לזה ברית רבנים ונערים, שלמעשה הנערים הופקדו בידי רבנים שהם בונים את עולמם הדתי, החווייתי הדתי והערכי והרעיוני של הצעירים הללו, וכך זה נראה. מה לעשות? זה בעצם הפורמט החינוכי של החברה המערבית במאה ה-20, ואפשר להבין שעל כן קרו תהליכים לא רק של נטישת מסורת, אלא שגם תהליכים של החמרה הלכתית. הרבה מאוד מהחמרה ההלכתית שנוצרה בציבור החרדי והדתי לאחר השואה, גם בארץ וגם בחול, אבל בעיקר בארץ, זה תוצר באמת של צמידות יתירה לאות הכתובה ולטקסט, מתוך זה שאין לך כבר עבדה המסורת שבעל פה, ועל כן אתה מחפש בטקסטים את התשובה לשאלותיך, ומשם אתה בעצם מגיע להחמרה משום שאתה רוצה בעצם להיות צמוד הרעיון האורגינל כפי שאתה מכיר אותו. זהו. אני אצייר עוד כמה נקודות קטנות שקשורות לחינוך החרדי, ואני אראה כיצד בכל זאת בדברים הללו חל התפוררות. יהודית מסמנת לי כבר, אוקיי, בסדר. אז תראו, הרבה מאוד שנים, יחד עם התהליכים החברתיים הללו והפוליטיים והסוציולוגיים הללו, האתוס החינוכי החרדי החזיק על העניין הזה של תודעת מיעוט, של שעת חירום. ואם אפשר להוסיף עוד נקודה, אובססיית ההמשכיות, משום שכאשר אתה נמצא תחת תודעת חירום, אז אתה בעצם רוצה להבטיח את דתיותו של הדור הבא בפורמט שלך, ולכן אלמנט השכפול הבין דורי הוא מקסימליסטי בציבור החרדי, בחינוך החרדי. הילד צריך להיות באותו פורמט חרדי כפי האב. אותה חצר, אותו פורמט, אותו מדעת הקפדה, אותו מדעת החמרה, ואם אפשר יותר, מה טוב. כלומר, כל נסיגה כלשהי של הילדים מן העוצמה הדתית של ההורים נחשבת כישלון חינוכי. זה הרעיון, ולכן מכאן הילד שמופקד בידי מערכות, אז בהתחלה עוד היה דור אוונגרדיסטי. הילדים באמת באיזשהו מקום גם מרדו בהורים. הם היו יותר מחמירים, יותר דתיים, יותר מתחזקים, יותר קיצוניים, משום ששם לימדו אותם בצמידות לטקסט. ובעוד שההורים נתפסו ביניהם כפשרנים שהכינו דור עבר, בדור שעדיין לא ידעו על כל הזה, אגב שתהליך שעובר על האסלאם בימינו ועוד הרבה מאוד, הפער הזה, הבין דורי הזה.
לאט לאט, כאשר חברת הלומדים הפכה לחברה רב-דורית, וכאשר יש לנו כבר דור שני ושלישי של לומדי תורה, לאט לאט נוצרת הלימה בין המרחב הביתי הקהילתי של קהילות יוצאי הישיבות לבין מוסדות החינוך. כלומר, יש לנו כאן קהילת יוצאי ישיבות שמזינה את הישיבה, והישיבה מזינה את הקהילה, והכל הוא בעצם חממה אחת גדולה הולמת. לכאורה, זה החלום הרטוב, זה מה שהם ייחלו לו במשך עשרות בשנים. ובכן לא. דווקא אז מתחילים תהליך ההתפוררות והכרסום מן השוליים, וזה נודד מן השוליים אל המרכז בהדרגה. אני אסכם ואני אומר כך. אם נשוב לתהליכים העכשוויים בימינו אלה, ואני הראיתי לכם קצת הדגמות, כולנו יודעים שיש היום תהליך של שירות בצהל כזה או אחר, לא רק הנחל החרדי, כי עם מסלולי שירות מגוונים מדי שנה נפתחים לצעירים חרדיים בצהל, מה שנקרא שחר כחול ושחר ירוק, וכל מיני אנשי של חיל התקשוב ומחשוב, ועוד כל מיני דברים. בשעה זו שאנחנו מדברים עכשיו, כן, יש למעלה מ-5,000 צעירים חרדיים, או לפחות בוגרי החינוך החרדי, שנמצאים במסלולים שונים של שירות לאומי או שירות צבאי בצהל, ולמעלה מ-10,000 סטודנטים וסטודנטיות שלומדים לתארים שונים במכללות ובקמפוסים, והתהליך כאן בשביל להישאר, הוא נמצא כאן. אני בעצמי ניהלתי לפני כמה שנים קמפוס חרדי כזה בירושלים, ללימודי חשבונאות, לא בתחום ההיסטוריה בכלל, מה לעשות, אבל למעשה תהליך הלמידה והיציאה והערוצים והמבחר שעומד היום מול עיניו של צעיר חרדי הוא כבר לא ישיבה בילד אין, כי אם יש לפניו עוד אופציות. להיכן זה יגיע? כמובן קשה לדעת, קשה לצפות. איננו נביאים, בקושי היסטוריונים. האם ההנהגה עושה משהו? מנסה. האם היא מצליחה? חד משמעית לא. מה שברור הוא שצריך לבקר את התהליך הזה, שיהיה באופן מבוקר, לא קריטיק, אלא לבקר, שיהיה מסונן, מבוקר, צריך, משום שאם זה נתפס כאיום תרבותי שמחריב למעשה את העולם הדתי, הערכי של הנער, לא עשינו כלום. לכן צריך להושיט יד באיזשהו מקום. לכן יוזמות דורסניות, אם אפשר לומר, באמת, מצד ממשל, לגייס בכוח, כל מיני דברים כבר, זה לא יעבוד, זה לעולם לא עבד ככה, אלא לתת לתהליכים לקרות, כי הם קוראים, ורק פשוט להתבונן, ורק להושיט להם יד. תודה רבה לכם על ההקשבה. אני מקווה שעניתי על השאלה.